Hayro bachay yem yei. I vort Mashiach. רב זמרון יציג פון בת ים. שלוחה והצלחה פה על שלולות. אתה תגרב ראשי פון בת ים. שלוחה והצלחה. אמן. בצד החלאי של רב ראשי, אז היה צריך להורש של כל הקהילה. צורות טובה. צריך ברכה בשביל זה. אמן. שיהיה לי כוח. ברכה משנה הקודש ברוך. אמן, אמן. ברכה והצלחה.